זה בקטנה? כן. תגידי בבקשה. תחזיקי. להחזיק שלא ייפול לי. מה זה? תעשי ככה, תפסי. אני מחזיק. תפסי. חם או לא חם? חם יותר מכוס קפה, נכון? לא, בסדר, זה טוב. חמור. בבקשה. מה את רואה? איך זה? זה נראה כמו ביצה. נראה כמו ביצה, אוקיי. בוא, זה יצא משהו. וואי. וואי. ראית הכל מה היה עכשיו? אוקיי, איזה צבע היה לנו בהתחלה? סגול כחול. סגול כחול, ואיזה צבע קיבלנו עכשיו? כמו משחיר. שחור. נפט. פחם? שחור נפט. אוקיי, אז זה יורגנת? כן. אוקיי, זה באמת השחור הזה, יש לנו כמה חומרים שנותנים את צבע שחור, אחד מהם זה פחם. איפה בא לנו פחם? בואו נראה. האם קמן או 4? בואו נראה. זה קמן או 4, נכון? זה החומר שאיתו התחלנו? האם קמן או 4? יש בו פחם. כן. מנגן זה פחם? לא בדיוק, אבל כאילו... באוויר, פחמן דו-חמצני, לא? קמן או 4. יש בגליצרין לדעת. יופי, פה, K זה שכחתי אשלגן, ממנו. מנגן זה מנגן. מתכת.